שנוסעת פה על הכבישים בארצות הברית, 1500 horsepower, you said, 1500 כוח סוס. הוא אומר שהוא אחד מהפרוטוטייפים שבעצם באמת הגיעו ונוסעים פה בארצות הברית ולא מככבים בתערוכות. אני חושב שראיתי את האוטו הזה בניו יורק אוטו שואו. זהו, אין מה להגיד, הבחור עצר ואנחנו קצת מדברים. אני מציע לו פה ללחוץ, לצאת ללחיצות עם הגולאית. I'm not sure he's gonna, he would like to run it. You know, our team in New York, they have like a 1800 horsepower GTR. Is that right? Yeah, and it's street legal. And I wonder how this and the GTR is like running, huh?